האם זה בריא ונורמלי להרגיש יותר בבית בישיבה? להרגיש יותר בבית בישיבה מאשר בבית. ומה אם כאשר אני לא אוהב לחזור הביתה? יש אומרים שהשאלות האלה אינם שאלות, כי על הרגש אי אפשר לצוות. על הרגש אי אפשר לתת פקודות. הרגש הוא כמו שהוא. אבל כמובן זה לא נכון. יש בתורה הרבה מצוות רגש. ואהבת לך כמוך, אל תשנא את אחיך, לא תחמוד, ושמחת בחגיך, אם הוא לא שמח. אבל בכל זאת יש המון חובות הלבבות. ספר חובות הלבבות. אז מה הוא מציע? ספר חובות הלבבות? הערה. התעורר. שכלית. השכל מעורר רגשות. והשכל, יש שליטה עליו. אדם חושב מה שהוא רוצה לחשוב, ומה שהוא לא רוצה לחשוב אינו חושב. אלא אם כן, הוא חולה נפש. והוא לא יכול להיות לשלוט על מחשבותיו. טוב, זה מסכן, צריך כדורים. אבל אדם רגיל, מה שהוא רוצה הוא חושב, מה שהוא לא רוצה הוא לא חושב. יש הרבה מצוות, מחשבה. מה לחשוב, מה לא לחשוב. לכן השאלה הזאת היא נכונה. על כל פנים, יש דברים שיש רגשות לגיטימיים, מותרים, ישרים, ואדם יכול לבחור ביניהם. יש אדם מרגיש יותר טוב בבית מאשר בישיבה. יש אדם מרגיש בישיבה יותר טוב מבבית. שניהם טובים. אבל אם אדם לא אוהב לחזור הביתה, זה לא אומר שהוא לא צריך לחזור. מדי פעם. גם כשהוא רווק, גם כשהוא נשוי, עם הקושי שבדבר, כי כיבוד אביהם נצטווינו, אפילו אם יש קושי. עד היכן כיבוד אביהם, כלומר הקידושין, נפסקה, רמב"ם, שולחן ערוך, קיצור שולחן ערוך. אפילו היה עומד בראש הקהל, ובא עמו, וטיפחה לו על ראשו בסנדלה, וקרא לו את בגדיו, וירקה עליו, לא יחלים. ואפילו היו לו ארנקים, ואביו לקח את הארנקים, זרק לים, לא יחלים. למה? הכרת טובה. הכרת טובה זה דבר גדול. לא תתאב מצרי כי עבד, כי גר היית בארצו. אבל הם היו רשעים מרושעים. נכון מאוד. אבל מה אתה מציע? להישאר בארץ כנען ולמות מרעב? או ארצות אחרות? אז אתה צריך אפילו כלפי מצרים הכרת טובה. הכרת טובה להורים. א', כי נולדת. לכן יש מצוות הכרת טובה. אפילו למי שנולד מתרומת זרע. לאבא שתרם תמורת כסף.
כבר הקדמונים דנו בזה. אבל בשביל אז לא היה, אבל זה מה שיקרה מעשה בנסירה. שאימו הלכה לטבול במקווה, והיה במים, זרע שלי, שנכנס אל הרגע. וקל וחומר, שבכל זאת טיפלו, והכילו, ושילמו, ודאגו, גם אם הם מעצבנים. אז זה הכרה טובה על הלידה, ועל כל מה שהם עשו. הכרה טובה זה עמוד השדרה של חובות הלבבות. גם היה פרופסור לפסיכיאטריה יהודי בצרפת, פרופסור הנרי ברוך, שהיה מנהל בית החולים לחולי נפש הכי גדול במדינה. והוא המציא מבחן, טסט, שמודד את דרגת השיגעון של הבן אדם על ידי שאלות שהוא ינק אותם מן היהדות, אבל בשלו היה אדם דתי. וזה לשאלות של מוסריות וכרת טובה. אם חולה הנפש אין לו הכרת טובה, אז הוא לגמרי חולה נפש. אם יש לו קצת הכרת טובה, הוא קצת חולה נפש וכן הלאה. לכן צריך גם לבקר בבית. אני לא דם עכשיו אם צריך כל שבועיים, כל שבוע, כל חודש, כל 4 חודשים, נשוי עם ילדים, בלי ילדים, מדברים על העיקרון. חייבים לאכול קש ולכבד את העול. גם אם זה נגד הרגש. או לארגן את הרגש. כמו שאומר ספר חובות הלבבות, המומחה העולמי של ארגון רגשות על פי השכל, זה מרים הנביאה. כמבואר בעולת ראייה, בעיניה, שבת, סוף כרך א', שמרים ידע לבנות רגשות אצל אנשים, אבל רגשות אמיתיים על פי תורה. זה נקרא שבאר מרים תובל בכנרת. באר הרגש תובל בים התורה. ככה הרב קוק מסביר. צריך לעבוד, לסדר את הרגשות על פי התורה. אף על פי שיש גדולי ישראל שלא חשבו כך. אמרו, עזוב את הרגשות וזה גמר. כמו שהזכרנו, רבי יוסף מנוברדוק, וגם הרב סולובייצ'יק, יש לו מאמר, אהבת התורה הוא גאולת נפש הדור. בספר, שכחתי שם הספר. השאלה היא, האם אתה שבע רצון מתלמידי הישיבות? תשובה לא. אין להם אהבת התורה. יש להם אהבת עצמם. אין להם מסירות נפש לתורה. הם לומדים תורה כי זה נעים, וכשזה לא נעים הם לא לומדים. אז הוא אומר, אני מאוכזב. הרב סולובייצ'יק הידוע היה איש אמת, אפשר להסכים איתו, לא להסכים איתו, אבל היה איש אמת. הוא מביא דוגמה עקדת יצחק. שזה היסוד של כל עבודת השם. השם אומר ליצחק אבינו, לאברהם אבינו, אני מבקש שתקריב את בנך.
אז לא יהיה לך בן, ולא ייתן לך בן אחר, ואתה יהיה עצוב, ואל תחשוב שתוכל לשכוח אותו, אי אפשר לשכוח דבר כזה, ותיכנס הביתה ותהיה עצוב, כל החיים תהיה עצוב. ובכל זאת, אני מבקש זאת ממך. אמר אברהם אבינו, בסדר. זה הנשמה של המאמר הזה. אף על פי שהרב קוק לא מסביר ככה. זאת הוא מסביר ככה, אבל יש סיפה. הסיפה זה שהשם אמר לאברהם אבינו לא לקוד את יצחק. כלומר, זה בסדר, אפשר לאהוב את הבן, אין סתירה בין אהבת הבן ואהבת השם. עד רבה, זה השם שאומר לאהוב את הבן, ואהבת הבן זה סניף של אהבת השם. זה החלק השני של הקהילת יצחק. כפי שמסביר הרב קוק. הרב קוק מסביר שעבודת השם היא יכולה לתת לאדם עושר. זה לא חייב להיות קודר. צריך להיות מוכן לכך שזה קודר. כמו שהוא מביא במוסר אביך, בשם חובות הלבבות. מי שלא מוכן לשתות את הסם המר, תרופה מרה, הוא לא יצלח בעבודת השם. ככה כתוב. כשהרב ציודה לימד את זה, הוא אמר, בסוף, הסם הוא לא כל כך מר. אולי הוא לא מר בכלל. אבל אתה צריך להיות מוכן לך שלפעמים הסם הוא מר. האדם, הוא מחפש אושר, הנאה, הרגשה טובה, הוא מחפש אושר. אצל עובדי עבודה זרה, זו המטרה הראשית, לחפש הנאה. אמנם הפילוסופים היוונים הקדמונים עשו איזה שיפור. לא הנאה, אלא אושר. לא אדוניזם, חיפוש הנאה, אלא אדמוניזם, חיפוש האושר. זה אנחנו יכולים יותר לקבל. גם חיפוש ההנאה, אנחנו לא שוללים. אומר מסילת ישרים פרק א', רק תדע, ההנאה היא לא מטרת החיים. ההנאה היא צורך. כי אם אני לא מרגיש טוב, אני לא יכול לתפקד. אם אני לא מרגיש טוב אצל ההורים שלי, אני מתפוצץ, אני משתגע. אם אני לא מרגיש טוב בישיבה, חימום, קירור, אוכל, חברים, אני לא יכול. זה אמצעי, זה לא מטרה. אבל לא להתבלבל, לא להפוך אמצעי למטרה. מה שנקרא תירש שפחה גבירתה. הגברת זה המטרה, האמצעי זה השפחה. לא להפוך את השפחה למטרה. כלומר, אתה צריך להרגיש טוב, ודאי. קח את המינימום הנצרך כדי להרגיש טוב. וכמו שאמר פרופסור ליבוביץ', הנאה אינה ערך, אלא צורך. ערך, כל המרבה הרי זה משובח. צורך, רק מה שצריך. לוקחים, הולכים לצורכניה, לוקחים צרכים. ערך, כל המרבה זה משובח. צורך, כל הממעט, הרי זה משובח. לא למעט יותר מדי, אדם לא יאכל וימות. זה לגבי ההנאה. זה ברור לגבי הנאה.
הנאה אינה ערך. או במילים שלנו, הנאה היא לא מטרת העולם, מטרת החיים, בריאת האדם, אלא צורך. אבל עושר, זה כבר דיון יותר עדין. והרב קוק הרבה הוא מסביר איך מרגיעים לעושר. מהו העושר? מה אדם מאושר? תשובה. בספר אורות, התשובה. זה ספר שנותן תשובה לכל שאלה, לכן נקרא אורות התשובה. פרק ט' בהתחלה, העושר זה הרצון הטוב. אם יש לי רצון טוב, רצון לעשות את הטוב, אני מאושר. כמובן, יש לי רצון לעשות טוב, אני עושה טוב. אולי אני לא עושה כל מה שאני רוצה, כי לפעמים הרצון לא מספיק חזק, אבל ככל שאדם יש לו יותר רצון טוב, יותר הוא מאושר. לא כמו הנוצרים המוזכרים באורות התורה, באורות, מספיק רצון טוב ולא צריך לעשות כלום. אז זה לא רצון טוב, זה סתם מילים. איך כתוב שם, מכובד הוא הרצון הטוב. אבל זה לא אמיתי. אתה חייב לי 200 שקל, אתה רוצה להחזיר לי? בוודאי אני רוצה להחזיר לי. אצלי חוב זה קדוש. אני מאוד רוצה להחזיר לך, ואתה תחזיר לי. זה לא. אני רק רוצה. הרצון הזה מלבב אותי מאוד. אתה נתפס לדברים קטנים, לכסף. אני... הרצון, זה הבלים נוצרים. איך אדם מפתח את הרצון אל הטוב? למה הרצון אל הטוב זה העושר? כי זה מתאים לנשמה, זה מתאים לאור האלוקי שבאדם. לכן זה הרצון הטוב. וגם כמובן, אנחנו לא נגד מדעים וטכנולוגיה וכל מיני דברים. אבל כל הדברים האלה יועילו בעולם, רק אם יש רצון טוב. כן, נשתמש בהם לרע. איך מפתחים את הרצון הטוב? הוא אומר, להיות עסוק בתשובה. כל הזמן להיות עסוק בתשובה. מריד את יופתה, בעלי תשובה. בעל תשובה זה לא אדם שפעם היה חילוני, עכשיו ברוך השם הוא דתי. בעל תשובה זה אדם יכול להיות כל הזמן הדתי, אבל הוא עושה כל הזמן בתשובה. כך רב ציודה מסביר בספר אור לנתיבתי. על יסוד הביטוי בעל לשון הרע, שברמב״ם הלכות דעות פרק זין. יש אדם מדבר מדי פעם לשון הרע, חמור מאוד, אבל יש אדם, הוא בעל לשון הרע, הוא קבוע בלשון הרע. זה הכי חמור. והוא בעל תשובה, כל הזמן יש לו מחשבות של תשובה, רצונות של תשובה, וזה לאט לאט עושה לו שינוי בראש, שינוי באישיות, שינוי ברגש, שינוי ברצון. רצון ורגש זה מושגים מאוד קרובים. המושג רגש לא מופיע בתורה, בתנ"ך, במשנה, בגמרא, בראשונים. אין מושג רגש. אין מונח רגש. אבל כתוב, ואת אלוקים נהלך ברגש. זה משהו אחר, רגש הכוונה, חרדת קודש. למה רק שוגויים? אין הכוונה שהם מתרגשים, אלא שהם כועסים, הם מתארגנים וכו'. אז מה, לא היה רגש כל אלפי שנים? זה נכלל במילה רצון. אני מאוד רוצה את זה. אתה רוצה את זה, כן, כן, כן רוצה. זה קרוב לרגש. אחר כך התעמקה פסיכולוגיה ורצון לחוד, רגש לחוד. אבל כשכתוב אצלנו רצון, זה רצון רגש, רגש רצון. על מה דיברנו כבר שכחתי. המחשבות של תשובה, התמידיות אצל האדם,
שכל הזמן הוא עסוק בתשובה. הראש שלו מלא תשובה. התשובה אצלו זה מנגינה. זה מנגינה שאי אפשר להפסיק. תגידו לי, אתה מדבר כמו בחודש אלול. היה משגיח שאמר, כל השנה צריך להרגיש כמו באלול. אז מה יהיה באלול? אלול לא צריך, אלול זה אלול. וכן, בעל תשובה, זה מעמיד, כל זה כתוב שם בהתחלת פרק ת', על יסוד הרצון בתשובה. איך התשובה מרימה, מזכך את הרצון. אז יש לו רצון להיות טוב. והרצון להיות טוב, והרגש להיות טוב, הוא מקור האושר. יוצא שאושרו של האדם אינו תלוי בגורמים מחוץ לו. כי זה מעשה מעצבן. למה הוא עשיר ואני אני? למה הוא יש לו ילדים ולי אין? למה הוא נשוי ואני רווק? למה הוא נשוי עם אישה טובה ואני עם אישה רעה? למה אשתו נשואה עם בעל טוב ואשתי עם בעל רע? וכן הלאה. למה הוא גומר כל יום ארבע מסכתות ואני כל יום ארבע שורות ועוד שוכח אותם? למה? אבל זה לא מקור האושר. מקור האושר זה הרצון להיות טוב. ולעשות את הטוב כפי יכולתך. וזה אי אפשר לקחת ממך. זה גם כתוב באורות הקודש, שכחתי איפה. אושר האושרים. באלף, שמחת השמחות זה בידי אדם. אתה יכול להיות בעל רצון טוב, גם בריא, גם חולה. גם עשיר, גם אני. גם חופשי, גם בבית הסוהר. גם מת מבוגר, גם מת צעיר. גם סובל גופנית, גם לא. זה בידך. הרצון הטוב. אז יוצא שהרצון הטוב. אומר הרב קוק, לא רק שזה האידאל העליון, אלא הוא אומר זאת ההצלחה. צריך להיות מוצלח, נכון? טיפוס מוצלח. הישגיות. סיפרתי פעם, אמרו לי, אתה תיתן ליל משהו. ליל ראש השנה. ליל יום הכיפורים, לא זוכר, ליל. שיעור לבנות, אני לבנים. אמר לי המנהל של, לא יודע מה, של הנוער. אמרתי, בסדר. אמרתי לו, על מה אתה נותן? הוא אומר לי, על מה אתה נותן שיעור? הוא אומר לי, אני לא יודע, אני אחליט. ואתה? הוא אומר לי, על הישגיות. זה מה שמצאת לדבר? ליום הכיפור. לא, הוא אומר לי, הישגיות במובן של קדושה ותשובה. זה הישגיות. זה בסדר. דבר, גם אני אדבר על זה. אז זאת, הוא אומר רב קוק, זאת ההצלחה. יש לך רצון טוב, הצלחת. יש גם אדם שעושה טוב, אבל הרצון שלו עוד לא טוב. אז מה הוא עושה? כובש את יצרו. כמו זה שצריך ללכת להורים שלו, הם מעצבנים אותו, כובש את יצרו. יפה מאוד. אבל יש אחד, הוא רוצה להיות שם, על אף הקשיים. הצלחת. זאת ההצלחה של האדם, אם יש לו רצון טוב. ספרי הלכה, במה הם עסוקים, איך לעשות אדם עושה טוב. זה טוב, זה רע, מותר, אסור. ספרי מוסר ואמונה, זה לעשות האדם רוצה טוב, משתוקק לטוב. וזה אושרו. כל שבוע יוצא ספר, בארצות הברית, הדרך אל האושר. רואים שם איש ואישה מתחייכים זה לזה, אם אפשר, לבושים בפיג'מה, באמצע גן עדן. עם נחש בצד שמציץ, אבל זה, וזה האושר. אבל,
הם לא מגיעים לקרסוליים של ספר תהילים. לא מגיעים לסוליה. אולי מגיעים לנץ שתקוע בסוליה, לפעמים הולכים להתכנס. ספר תהילים הוא מזכיר עושר. אשרי יושבתך. אשרי העם שככה לו. אשרי העם שהשם אלוקיו. אשרי תמימי דרך. אשרי האיש אשר לא הלך. ודוד המלך, כידוע, היו לו צרות. כשהוא נולד, זרקו אותו מן הבית. כשהוא, אחרי שהוא הרג את גוליית, שאול רדף אותו. היה צריך לברוח, היה צריך להיות חייל בצבא פלישתים, היה צריך לברוח במדבר. איך הוא כותב? שהוא, ביותו במדבר, ביותו עייף וצמא, לשם, לשם. ואחר כך גם בן שלו אנס את הבת שלו, בן אחר הרג את הבן הזה, בן אחר רצה להרוג אותו. צריך צבא של פסיכולוגים בשביל זה. ושל, אני יודע מה, שיחות אישיות וכן הלאה. מאיפה, אבל הוא שמח. כי הוא בסדר. כשהוא לא בסדר, זה הורס את עולמו. נתן הנביא בתהילים אחרי, בת שבע, זה נורא. זה הורג אותו. אבל יש לו רצון טוב. אז העיקר של האדם זה הרצון הטוב. כמובן, כל מה שאני אומר פה זה לא מודרני. המודרני זה ליהנות ולהרגיש וליהנות ולהרגיש. אבל האמת זה לא ככה. כמו שמסופר על איש אחד שנסע ברכבת, תלמיד חכם זקן, וישב מולו אחד מודרני, רפורמי, אמר לו, אני מודרני, אתה מיושן. אמר, לא, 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 לא. אני מודרני, אתה מיושן. אתה מיושן מהעבודה זרה לפני אברהם אבינו. אני מודרני מאברהם אבינו. כי תחילה עובדי עבודה זרה היו אבותינו. אתה עדיין מטפח חשיבה אלילית שמרימה על נס את ההנאה. ואני מודרני, אברהם אבינו. החובה, הרצון הטוב, אני מודרני. אז כשאמרתי מודרני, התכוונתי מודרני במובן שהמודרני משתמשים במילה מודרני, אבל אמת, זה לא מודרני. אברהם אבינו הוא מודרני. לכן, אדם הוא מרגיש לא טוב בבית, שלב א', כובש את יצרו, ילך אבל בשביל לא מרגיש טוב. שלב ב', ירגיש טוב. למה הוא ירגיש טוב? הורים מבלבלים לו במוח, בקבלנות. הוא מרגיש טוב, כי הוא הולך על פי הרצון הטוב שבאדם. ואחד הוא בישיבה, הוא מרגיש טוב, טוב מאוד, אבל זה דבר משני. מה הדבר העיקרי בישיבה? שלושה דברים. גמרא, סטנדר וחברותה. אצל הספרדים ילמדו על הרצפה, לא צריך סטנדר. אצל התימנים למדו בעל פה, לא צריך גמרא. אבל חברותה, זה קשה מאוד בלי חברותה. אפשר תיאורטית מאוד גם לבד, אבל צריך חברותה. כל השאר זה משני. כך אמר לי, לפני שנולדתי, רב אברום, ישיבה, זה חברותה.
קר, חם, כל התפאורה מסביב. זה משני. זה כדי להרגיש טוב. בסדר, הוא לא נגד שירגישו טוב. אבל זה לא עיקר. ב-48 דברים התורה נקנית, והראשון, לימוד. ולא לשכוח את זה. זה העיקר, זה לימוד. אדם לא בא לישיבה כדי להרגיש טוב. יש תלמיד, אומרים, אני רוצה ללמוד בישיבה הזאת. למה? אני מרגיש טוב. חשוד. הוא בא כדי ללמוד תורה, הוא בא כדי להרגיש טוב. צריך לבדוק. זה לא סותר, אבל לא להתבלבל בדבר הזה. אמנם, אדם צריך להרגיש טוב בלימוד תורה, זה כן. כי זה מצווה עליונה. זה הרצון הטוב. אבל הוא לא חייב להרגיש טוב. זה לא עבודת השם להרגיש טוב במקום. זה צורך של האדם. צורך כשר. כשר לחלוטין. לכן השאלה הזאת, האם זה בריא, קו נטוי, נורמלי, להרגיש יותר בבית, בישיבה מאשר בבית, ומה אם כאשר אני לא אוהב לחזור הביתה? זו שאלה עמוקה. השאלה יותר עמוקה מהתשובה שנתתי. אבל התשובה, השאלה פחות עמוקה מכל השאלות שעוררנו עקב השאלה הזאת. לכן, ישב פעם פה הרב סולובייצ'יק, הוא ישב פה, נתן שיעור תלמיד. ראיתי אברך בא ושאל אותו, אני לא אוהב יותר את אשתי. אז הוא ענה לו, זה לא סיבה. זה לא סיבה למה? לא סיבה לכלום. זה גיבור. אגב, הזמנתי אותו לתת שיעור בישיבה. הוא אמר, אבל השיעור שלי זה 4 שעות רצוף. כי הוא מלמד את המשנה, את הגמרא, רש"י, תוספות, ראשונים, אחרונים, וכמובן בסוף, רב חיים, כזה, שהוא גולת הכותר. לוקח 4 שעות. אמרתי, זה 4 שעות. אז טוב, אני בא ובדיוק כי אשתו ילדה. תירוצים תמיד. טוב, יבוא פעם. אז מה אם הוא לא אוהב את אשתו? אז מה אם הוא לא אוהב? זה שאלה, זה תשובה בריסק. אבל אם אני לא אוהב את אשתי, אני לא מאושר. זה לא נכון. אתה מאושר בגלל הרצון הטוב. ובסוף, אתה תראה שאם אתה מאושר מהרצון הטוב שאתה אוהב את אשתך, בסוף אתה באמת אוהב אותה. ובסוף תהיה גם מאושר מזה. הפוך מהסדר שאנשים חושבים. האם זה בריא ונורמלי? זה בריא ונורמלי. אבל יש יותר בריא ויותר נורמלי. וזה התשוקה של האדם לרומם את הרצון הטוב. כמובן, אי אפשר לעשות את זה ביום אחד. אם היה אפשר ביום אחד, למה הרב קוק אומר, המחשבה של תשובה שאופפת את האדם כל החיים, לאט לאט, הרצון שלו נעשה רצון יותר טוב.
טוב, עד כאן היום.